אנחנו אור, עומר, והיום אנחנו הולכים להראות לכם איך להכין סליים! הסליים שאנחנו מכינים הוא סליים שהוא גמיש והוא באמת ממש ממש טוב. הוא לא נקרע, הוא גמיש והוא אפילו עושה רעש. הוא עושה רעש ושומעים אותו. הוא ממש, אבל ממש גמיש. והוא לא נקרע, הוא טוב. ואם אתם לא מאמינים אז כן, משני מרכיבים עשינו אותו. ואנחנו נעשה לכם עכשיו מדריך של זה. ובהתחלה, אם אתם אף פעם לא הכנתם סליים, אז אני מציעה שתקשיבו לנו, כי בפעם הראשונה אני גם חיפשתי מלא סרטונים. אני ועומר חיפשנו ומצאנו עם קורנפלור ועם בורקס ועם מים ועם אבקת אפייה, ובסוף הכי טוב זה רק זה. אז בואו נתחיל. מה צריך לקנות, או אם יש לכם בבית? דבק פלסטיק רצוי של הרקולס, גדול או קטן, תלוי באיזה גודל אתם רוצים את הסליים. ג'ל כביסה או ירוק או בכל צבע, כל צבע שבא לכם. כן, אבל חשוב שזה יהיה ג'ל כביסה טוב ועמיד ועם ריח טוב. צריך קערה עמוקה שיהיה אפשר ללכלך אותה. יש פה עדיין קצת סליים מהפעם שעברה שהכנו. אנחנו נצרף את זה פה לסליים הגדול. הוא ממש גדול והכנו הרבה פעמים ובסוף צירפנו את הכל. אז בואו נתחיל. אנחנו נשים דבק. הרבה דבק, שיהיה לנו מה זה גדול. כן, שיהיה לנו סליים ענק. תראו כמה. תלוי איזה גודל אתם רוצים. אנחנו נעשה חצי מהקערה, כי אנחנו גם רוצים שישאר לנו. רגע, עוד קצת. אפילו. אנחנו נעשה ככה. נעצור. תראו כמה שמנו. שמנו מלא. ועל זה אנחנו כמובן נשים ג'ל כביסה. אני שמה ככה בערך. ככה עד לפה. ונערבב. יאללה, בואו נתחיל. שימו לב שאתם שופכים את הג'ל כביסה לאמצע, כדי שזה יתפוס כמה שיותר. על שתי הערבובים הראשונים זה כבר נראה ככה. 1, 2. תראי. רצוי לערבב מהר, כדי שהחומר יתקשה. וגם לא לעשות עד הסוף שזה לא ישרוט את כן, כדי שזה לא ישרוט את הקערה, ושאימא לא תכעס. כי יש כאלה ששורטים את הקערה ממש ככה, אבל אנחנו נעשה באוויר, כדי שהקערה תצא שלמה, ולא יצקו עלינו. אז אחרי שהרבבנו, אנחנו נשחק עם זה בערך 2 דקות עד 5 דקות ביד, כך. תסחטו עם זה את כל הנוזלים ושזה יהיה ממש נעים, וככה נראות הידיים שלי. הופה, רגע, נפל, מצלמה. עומר, רגע, אני פה. תרים את המעריך. אז אני משחקת עם הסליים שלי עוד ועוד. אנחנו נרים. בואו שב, אנחנו נשחק ועוד עד שבערך יצא לנו מה שהראינו לכם. וכדי שזה יהיה שנזדרז, אנחנו ניקח את החלק שהוא יותר יבש ונשים אותו ככה, ונשים את שתי החלקים, את מה שעשינו, בתוך הסליים שהכנו מראש, ואנחנו פשוט נערבב
וזה יותר גדול, יותר יפה. יותר יפה. זה גם יותר גדול ויותר נעים, ובאמת שזה עובד, ואנחנו לא עושים שום אפקטים או דברים כאלה. כי לא צריך. כן, כי זה באמת מושלם, בלי לעשות כלום, רק לערבב ולשחק. אז זהו הסליים שלנו, הגמיש והטוב, ואנחנו נסיים פה את הסרטון. אז תודה רבה, אני הייתי אור. אני הייתי עומר. ביי!